Тарас Шевченко. Заповіт. Тарас Шевченко. צוואה. כשאמות על תל קבורה לי, מנוחה אחינו, במרחב ערבות מולדת, כאן באוקראינה. כל שדה רחב ידיים, גם כל צוק וסלע, בארא אשמע איך דניפר, את מימיו נושא לו. כשייסע מאוקראינה לים התכלת, דם אויבינו, אז אמרי לי, מעל הר ועמק. והרקיע לרקיע, לזבול השמיים, אתפלל שם, אך עדיין אין לי בשמיים. נא קברוני וזכרוני, קירו את כבלינו, ובשפע דם צרינו, קדשו חירותנו. במשפחת בני חורין, גדולה, מאוחדת, נא ברכוני, שמי הזכירו במילה אוהדת. מתורגם לעברית, אנטון פפרני.